הארצים הישראלים הכי טובים בליגה. כן. מספרים מדהימים. זה התקדמות. יציאה ככה מהצפון, הלך דרומה, ומצליח לשפר. כן, מעל 12 נקודות, מעל 5 ריבאונדים, כמעט 3 אסיסטים, סטטיסטיקה ישראלית נהדרת. הנה זה בא, יצאנו לדרך, מה בסוף רומנו אומר? עוד הפעם? פעם נוספת. לא הצליח פעם ראשונה, עושים פעם שנייה. גריפין קופץ עם אפסון, ובסוף אצל שון ג'ונס, אצל הפועל חיפה. יצאנו לדרך, עם אילת מול הפועל חיפה. בוא נקווה שיהיה לנו כאן כדורסל טוב ומהנה. בציבות מעניין, ארצי על היקי. בציבות מאוד מעניין, היקי זה ברומטר של הפועל חיפה. הנה שון ג'ונס, כדור קצר מדי, לא מצליח לקלון. נתן אל ארצי תספור לו, יש לו כבר ריבאונד ראשון. לקונט. ארצי מכניס את הכדור הזה, אבל זה לא מצליח להגיע לדי-ג'יי פנדרברג. זה גבוה מדי גם בשביל פנדרברג. 2-0-8, פנדרברג. כן, אבל אתה יודע, לא נותן מספיק. יכול להיות שאתה יודע, למרות שהוא קולע מעל 12 נקודות למשחק, אבל רק 3 ריבאונדים, צריך לעזור יותר בכל הנושא הזה. אנטוני היקי, תספור ריבאונד מספר 2 כבר לנתן אל ארצי. והנה לקונט, נכנס בין כולם ו... אנחנו עם שריקה. החוזקה של הקונט זה החדירות לתוך הצבע. זה החלק החזק במשחק שלו. ותמיד השאלה עד כמה הוא משתף את השחקנים על ידו. גם ככה הוא 17 נקודות בממוצע, הוא כמעט 7 אסיסטים בממוצע. והרבה זמן אילת חיכו לרכז, כי הרכז שהתחיל איתן את העונה נפצע והיה חסר להם, ועד שמצאו אותו הוא בלגי, בוא נזכיר. לדעתי הרכז האחרון שבאמת היה להם רכז משמעותי זה היה ג'ו רגלנד, ג'ו רגלנד. טוב, אתה הולך לטופ, אתה יודע, היום... הביאו טופ. כן, היום הוא מהטופ של של הכדורסל האירופאי, ב-BCL. אז הנה שתי נקודות לאילת. אנחנו עם הפועל חיפה, אנטוני היקי, מול הקונט, מכניס יפה לשון ג'ונס, מול פנדרברג, קופץ ג'ונס ולא מצליח לקלוע, הנה תיקון, גם לא, של אפסון. פעם שלישית גלידה? לא. רק אדימלן שניסה ואפס ג'ונס קיבל את זה פעם נוספת. כן, אבל הכדור הלך פנימה בצורה קלה מדי. אתה לא יכול לתת לשחקן לעמוד בלואו פוסט ולנופף עם הידיים ולקבל את הכדור. אתה צריך לשמור לפניו, להפריע לו. גם השחקן ששומר על השחקן המוסר צריך ללחוץ אותו. זה אנטוני איקי יכניס את זה. אדימלן. מול נתנאל ארצי. אלן משתחרר ממנו, עכשיו לוקח את הזריקה ומדייק. הנה השתיים הראשונות של הפועל חיפה. האחוזים של קדים אלן מאוד מאוד חשובים להפועל חיפה. קדים אלן הוא שחקן מוביל בקבוצה. לקונט, מאבד את הכדור, אנטוני היקי עם הידיים מצליח לקחת לו, עכשיו תבוא מסירה, וקדים אלן, הוא ברח. לא הייתה שריקה לעבירה, נגעו לו בכדור, לקום בצד השני, שם את זה. מהלך של 4 נקודות, 2 שהחטאת ו2 שקיבלת, כל כאילו באותו מהלך. סימכון, שון ג'ונס, מול די-ג'יי פנדרברג. קרב מעניין יהיה בין השניים האלו. שוב הכדור, וזה קצר מדי לאפסון, מוסר את זה יפה. גרשון, לאריק גריפין. אריק גריפין כבר לא מעט שנים אצלנו כאן בארץ. שחקן מאוד מוכשר. פנדרברג, יופי של חיתוך. הוא עבירה. יופי של חיתוך. פנדרברג פשוט חותך לתוך הטבעת, במקום לבוא, כמו שההגנה חושבת שיבוא לחסום, הוא ממשיך בתנועה לתוך הטבעת, ומקבל את הכדור, רק עבירה עוצרת אותו. אתם מוזמנים לבחור שחקן מצטיין, חבר'ה, עשו זו דרך הפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט. IBI Smart, הצטרפו עכשיו וקבלו $50 מתנה לחשבון, וגם 0 שקלים דמי שימוש לשנה. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. תסתכלו לי בשוליים ותגידו לי שאני לא הכי טעימה שאתם מכירים. דומינוס פיצה! הנוקולאוס, the premium SUV. ממשיכים, קדים אלן וסמכון, מאבד את הכדור, עמית גרשון חוטף, עכשיו תבוא מסירה, אבל למי? לאפסון.
זהו כבר אנטוני איקי, גם טעות. איזה טעויות של שתי הקבוצות. צד אחד, מסירה רשלנית לרוחב המגרש. אתה לא עושה את זה כי שם בדיוק השחקנים חוזרים בדרך להגנה. צד שני, איקי כל כך מהיר, הכדור ברח לו מהיד. לקון, עמית גרשון. זהו גריפין. שוב. לקון. נכנס, מזהה, מוסר, ענת כדור יפה, גרשון חופשי, אומר שם. הנה נהדר כבר, את המבט הפנוי הזה, קולע באחוזים טובים את הזריקות הפנויות האלה. כמעט 8 נקודות בממוצע למשחק העונה. אנטוני איקי, שמחון לוקח ממנו את לקון, גרשון בהקנות חסימה, ג'ון ג'ונס, הנה באה מסירה לאפסון, שוב יוצאים החוצה, שמחון. מול פנדרברג על הפרצוף, והוא לא מצליח לקלוע. זריקה קשה. אבל הוא נשאר של הפועל חיפה. איקי, קדימה אלן, חופשי! לא קולע. ריבאונד של לקון. עמנואל לקון. מקדרר, מוציא, גרשון, הפעם לא לוקח את הזריקה הזו, אבל מי שפנוי זה די-ג'יי פנדרברג! מוזז יפה במשחק מעבר. רוח יפה. התחילו מאוד נחושים הפועל אלעד את המשחק, בטח בהתקפה. הם יודעים את הסיטואציה שלהם. אולי שמבין. אנטוני איקי, מסירה, כמעט בורח. מסירה של ארצי. שון ג'ונס, איקי לשלוש, איקי! מוציא מים מהסלע. התקפה די נתקעה, ואיכשהו הכדור זז לצד שלו. ארצי פעם נוספת, זהו לקון. פנדרברג מנסה לברוח. ועבירה. רומנו שתופס פאול, אגב חילוף, שון ג'ונס ירד לספסל. ריימן נכנס במקומו. זה אנטוני איקי. אז וויל ריימן על המגרש. ריימן שנה שעברה הייתה שנה יותר טובה שלו, לדעתי, שנה פחות טוב. פחות משש נקודות למשחק, זה מעט מדי לשחקן שכבר קלה יותר. ג'ארד טרל נכנס אצל הפועל אילת. הנה כדור של לקון פעם נוספת, טרל כבר נמצא על הקו השלוש, לקון לא מצליח לקלוע, שמחון לוקח את הכדור החוזר וטס קדימה, ריימן נמצא לידו, לאן המסירה? ראש על שתיים, הוא מקדרר, הוא מוריד את הראש לפרקט והוא מוסר שהשחקן כבר לא, הוא לא רואה אותו, הוא התקדם קדימה. צריך לדעת להוביל, התקפה ביתרון מספרי. בינתיים יש פה עיבודי כדור לא יפים, בוא נגיד ככה. אומר זאת כך, שישה עיבודי כדור בינתיים יש. שמחון אחראי על שתי הקבוצות כמובן. שמחון אחראי על שתיים. שתיים, אין. הנה אריק גריפין. עבירה. יש לו הרבה ניסיון כבר לאריק גריפין. והרבה שיער גם. כן, הרבה שיער. הוא החליט שהוא מרים את הכדור, את האווירה. מאוד מוכשר כגריפין. אולי פחות בהגנה, פחות שומר, פחות מתאמץ בחלק ההגנתי, אבל התקפית יש לו גם כלייה לשלוש, גם חדירה, גם ריבאונד, גם לקשט, זה הכל. לקומט. הולך על אנטוני איקי, מוסר יפה מאוד, ג'ארד טרל, מטפס, הייתה שם עבירה. עבירה של אלן, עבירה של אלן. וטרל זה אחד הנקודות החלשות בהרכב של הפועל, של הפועל אלעד. למרות שהוא קולע מעל 10 נקודות, הוא מוסר קצת יותר משלושה אסיסטים, אבל עדיין שחקן שאתה מצפה ממנו להרבה יותר. במיוחד לאור כמות הדקות שלו. נכון, וברור שאם הוא ייכנס טוב למשחק ונראה ממנו קצת יותר ממה שראינו, אז יהיה תרומה גדולה להפועל אלעד שמחפש את המשחקים הטובים האלה שלו. אני אתה יודע, להביך את דבר ראשון לקו, זה מכניס את השחקן למשחק, נכון, הנה אני כבר קלטתי את הנקודות. תמיד טוב להיכנס בצורה, שים לב ספנסר וייס, מספר 10 על המגרש. ספנסר וייס, 21 נקודות כמו שסיפרנו בתחילת המשחק, בלוויצה,
סלובקיה, אין סל, יש עבירה על הקרקע. תראה, יש פה גם את תמיד שמחון, גם את ספנסר וייס על המגרש, שני שחקנים ישראלים, כלייה טובה לשלוש. בעצם זה עוזר לריווח של המגרש בשביל איקי, לצאת את המהירות שלו, ילך על הקון. בדיוק. של איקי משאיר יפה, אמסון, אבל כמעט כדור בורח, אבל לא בורח. איקי יכול לעשות את זה כל התקפה. לא בטוח שלקונט יכול לעצור אותו, הוא חייב לקבל עזרה מהחברים שלו. והנה, הגבורה בצד השני. תראה. גמרי, הוא פה, הוא הגיע. הגיע לפחות עד עכשיו. הנה עוד מסירה, וזה שהייה באוויר של אמסון. שמע, אבל ההגנה... והמלצה. בעייתית, בעייתית משהו. לקונט. עמנואל לקונט. נותן כדור למי? חיפש את גריפין. לאן הוא עשר, תגיד. אני לא יכול לתת לך תשובה, אז אני צריך לשאול אותו. החליטו לשתף את הקהל בהתקפה של אלעד? יכול להיות. בואו נראה את הפועל חיפה עם הכדור ועם העבירה יותר נכון. העבירה של ג'ארד טרל. אין מי שיעצור את איקי באחד על אחד, הוא כל כך זריז, הוא כל כך מהיר, והכדור יושב לו טוב ביד מלבד האיבוד כדור בתחילת המשחק. והפועל אלעד חייבת לכווץ את הצבע בזמן שהכדור בידיים של איקי, שיראה הוא לא מול יותר שחקנים, הוא לא יראה שהוא עובר שחקן, הוא רואה את הטבעת. אז הנה הוא עובר. איקי, משאיר את זה לאמסון, וואו, איזה דאנק! לא, איקי השתלט על המשחק בשתי דקות האחרונות. אנטוני איקי. החדירות שלו יוצרות יתרון מספרי, יש לו כבר שלושה אסיסטים. לקונט. הוא מגיע לנתנאל ארצי לשלוש, שם את זה! איזה ביטחון בקריאה של ארצי. עושה שדרוג גדול ברמת המשחק שלו. איקי. הוא ירד ליגה עם מכבי ראשון. אצל אפסון, יש לו פה את המיסמאץ' והוא לא בדיוק. לקום, מריץ את הפועל אלה, 18-13, שוב לקום. קצת נתקע, אבל ארצי, הוא לא נתקע! פעמיים ארצי. ארצי מולדתי! שש נקודות! איזה סל גדול, עושה, טיימאוט, הפועל חיפה. השידור בחסות. אתם יודעים את הצבעים של כל המועדונים, אבל איפה הפנסיה שלכם, אתם יודעים? ארצ'ולה שחם פנסיה. Only Heat Infinity from Colombia. The gold standard in warmth. קונים מכונת קפה אוטומטית של סימנס מסדרת EQ7 החדשה ומקבלים 3 קילוגרם קפה של בובו. סימנס. קאט, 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 קאט. הכלים של קאט הגיעו לישראל, עכשיו בחנויות ארקה. מון בלון, סופר פרמיום וודקה. מרינה ואביב, לא צריך להריב. מצטרפים לכרטיס האשראי פלייגארד והופכים את הקניות שלכם לטיסות. איזה משחק יש לנו בינתיים, אפסון כמעט שובר את הסלים. אפסון מצד אחד מקבל מאיקי את המסירה הזאת, הפוקט פס הזה דרך הרצפה, מטביע, ומצד שני יש לנו כאן את ארצי שהכדור מגיע אליו, הוא לא מהסס, מרים את הכדור פעם ראשונה, ואותו דבר, חדירה של הקון, ארצי שוב מתמקם, אף אחד לא אוסף אותו, שלושה שנייה. פסק זמן של שרון ברוקר. ממשיכים. שתי שלשות האלה של ארצי היו מאוד חשובות לאלעד, כי הייתה תחושה שאיקי משתלט על המשחק ומייצר מסירות טובות לאסיסטים לחברים שלו לסלים, ואז פתאום באו שתי שלשות האלה של ארצי והשאירו את היתרון אלעדי. שוב אנחנו עם הפועל חיפה, 21-13, איקי עם המסירה לספנסר וייס, ינסה ללכת לסל, לקחת את עמנואל לקום. הנה מגיעה עזרה, מוסר לאפסון, לוקח זריקה אפסון, לא מדייק. הגנה מהבחינה הזאת עשתה את שלה, קיבצו את הצבע, לא נתנו לנצל את היתרון על איקי. הנה לקום, לקום מוציא כדור. לא בטוח שהוא שחקן פוסט-אפ כזה טוב. יופי, איקי! דרך על הקו. אבל כדור יישאר של הפועל אלעד.
ג'ארד טרל, 204 נקודות. קונט יורד לנוח. כן, אמנואל הקונט יורד לספסל. כן, חייבים לחלק לו את הדקות. מי שעכשיו ירכז יהיה... או טרל או עמית גרשון, לא? כן, גרשון כנראה. טרל יכול קצת להחזיק את הכדור, כי הפועל חיפה לא לוחצים מי יודע מה. גם על המגרש נועם אביבי יצא להפועל אילת. גרשון. לאילת יש סגל ישראלי לא רע בכלל. אני רוצה להזכיר לך שעוד מעט יחזור גם בן קרטר. כדור של אריק גריפין מול ריימן, ולא מצליח לקלוע, ריבאונד של הפועל חיפה. תודה נהדרת של ריימן. כי רץ את המגרש, שם את זה כמו גדול. מי שאמר שם, ממש לא מעט אנשים שעוד היו על, על, על הקרקע. אריק גריפין רוצה שלוש, לא מקבל שלוש, נועם אביבי עם הריבאונד, מוציא החוצה, ועכשיו זה גם לא בא. פעם נוספת זה של הפועל אילת, ארצי מוציא, הוא ג'רד טרל לשלוש, גם לא, וזהו, פעם שלישית. שמע, הפועל אילת מפגיזים מבחוץ, שלוש זריקות לשלוש באותו אותה התקפה. פול חיפה חייבים לעזור בריבאונד גם עם הגארדים, כי כשיש החטאות לשלוש זה ריבאונד ארוך. הנה זה בא, ככה עושים את זה נכון, וויל ריימן קולע. פול חיפה ראינו כבר, זאת קבוצה שחוזרת, אתה לא יכול לעשות על ההפרש ולחשוב שהמשחק הולך בכיוון שלך. דקה וחצי לסוף רבע ראשון. גרשון קצת נתקע עם אנטוני איקי, נועם אביבי. עכשיו פועל חיפה הרימה את ההגנה שלה עד שבא גריפין, איזה בלוק גדול של שון ג'ונס. ובצד השני איקי מוציא את זה, פעם נוספת ספנסר, וייס לא קולע. חזר לעצמו, חבל, חבל. השאיר את ה... כפה יפה איתה, כל המהלך כולו עם ההגנה. השאיר בסלובקיה את השלשות, חבל. שעה בדיוטי. הנה הכדור של נתנאל ארצי, נסה להיכנס על סמכון, מצליח להיכנס על סמכון, מוציאים לנו פאול. הוא הולך לו על הרגליים, סמכון כבר אתה יודע, הוא כבר לא צעיר, הרגליים שלו יותר איטיות. ואהבתי לראות שהוא גם הולך עם יד שמאל, על צד שמאל. לאו דווקא באזור הנוחות שלו עם יד ימין. שוב הזדמנות לבחור, שחקן מצטיין, בחור וסקו. נאוטיקה סייל, ברית שני, ב-50% הנחה. נאוטיקה, inspired by the sea. חיפה או ביתר, אל תצק ריח מכאן ומכאן. אלפסין שמפו קפאין, למניעה ולטיפול בשיער דליל. שיחקת פעם כדורגל עם אלפסין שוט. ג'ו בדלק, הקפה הכי טוב בדרך. איזו מסירה! עד 300 אלף שקלים הלוואה לרכב במימון ישיר. מימון ישיר. ארצי גולע. כמה נקודות יש לארצי עד עכשיו? 8? שתי שלשות ועוד לנוח גם כן. המון נקודות, ריבאונדים, יפה מאוד. איזו טעות, איזו טעות. תשלום מזומן מיד עם הסל הזה של אור אשכנזי. כן, אשכנזי. גם הוא מקבל שניות, לדקות על המגרש. עבירה. ההתלהבות המלאים העבירה הזאת. אבל תראה, אשכנזי זה הבן של יובל אשכנזי, שבזמנו היה שחקן כדורסל, והוא מראה לנו כמו האבא, שהיה לוחץ על כל המגרש, ושחק באגרסיביות, יפה לראות. יש דברים שעוברים בדם. עוברים, התפוח קרוב לעץ. אנטוני איקי. ספנסר וייס, שון ג'ונס מקבל את זה. מול אביבי, יכול לקחת אותו, מגיע עזרה, כדור יוצא החוצה, גרשון, איקי, חמש. עבירה, עבירה. כן, יש פה פוסט-אפ יפה של ג'ונס. ג'ונס עכשיו, עמית גרשון מגיע להגן על חברו לקבוצה מול שון ג'ונס. אנחנו לא ראינו משהו, בוא נראה, אביבי. יש פה עבירה. עושה עבירה. יש פה עבירה. על זה, על זה. על זה, כי הוא המשיך אחרי שנשרקה העבירה, ובמרפק הוא נכנס לו בתוך הפנים. כן, זה לא נעים. תראה, בפעם הראשונה שהכדור נכנס פנימה, ההגנה של אילת הגיבה יפה עם שמירה כפולה, הכדור יצא החוצה, ואז היה ריפוסט, מה שאנחנו אומרים, ואז יש לו יתרון גופני על אביבי לג'ונס. אני לא בטוח שהוא התכוון למכה הזאת. לא, הוא הגיע לדעתי להתנצל אחרי זה. כן, כן, אבל ממה שאני ראיתי, הוא לא עשה את זה במתכוון, הוא פשוט, אתה יודע, המשיך לזרוק, ואביבי שנשאר באותו מקום, קיבל את המגע בפנים. בית הלך ממחייך, אביבי קצת פחות עם המכה שהוא קיבל, אבל בסדר, אפשר להמשיך. שתי זריקות. אז אביבי גם כמובן קיבל את הפאול. היה איפה שבאמת היה. הייתה עבירה. נכון.
השיפוט עד עכשיו נקי, כל הכבוד. פעם ראשונה על קו העונשין, פועל חיפה. אחתי שון ג'ונס העונה הזו מהקו, עוד 75%. מה רוצה רומנו? לעשות החילוף. יכול להיות של נועם אביבי יש דם קצת אולי, או יכול להיות משהו בפנים שלא לא מאפשר לו להישאר על המגרש. אנחנו לא רואים במצלמה, יכול להיות שיש לו משהו, איזשהו פצע מסוים שנפתח, יכול להיות. ונתנאל ארצי חזר לשחק. נתן שון ג'ונס ועוד זריקה. חיפה מלויצה לאלעד, וואחד נסיעות יש להם. אגב, יש, הם לא חזרו לחיפה, נחתו ומיד נסעו לאלעד. לא קל, לא קל. נכון, זה אירופה. עם יעדים לא פשוטים גם, מלאי קונקשנים. לקום. אופק אביטל על המגרש, חזר, היה פצוע חודש, חזר כבר נגד לויצה, שחק 7.5 דקות. קפטן של הפועל חיפה. כן. כדמת שריקה, ואנחנו שוב הולכים על הקו. כן, כי הוא קפץ לו על הזריקה, וזה לא עושים. מפה לשם נהיה רבע ארוך יותר. יש המון שריקות בזמן, בדקות האחרונות, היה שם את האירוע הזה שעצרו. הוא פסקי זמן. הנה אבירי חזר, הכל בסדר. אפשר להירגע. אמנואל לקומט. על הקו. לא קולע. בכל מקרה, זה סקור גבוה של הפועל אלת. זה כבר נכנס. 18.3 על השעון, עושה רושם פוזשן אחרון של הפועל חיפה. בדקות יורד בשביל לשמר אותו מעבירות בלאו הכי, זה פוזשן הגנתי עכשיו. אנטוני איקי עם אשכנזי מולו, לוקח את הזריקה, עוד לא, איקי נכנס בין כולם, אשכנזי עושה עבודה יפה, והפועל אלת לוקח את הכדור, כך מסתיים לרבע הראשון, 26-19. קרדיט נהדר גם לאשכנזי בהתקפה האחרונה, ובכלל להפועל אילת. לא הרבה שחקנים יכולים לעצור את איקי ככה באחד על אחד, להישאר כל הזמן עם חזה מולו. אשכנזי, שבו. הודעות, מיד שווים לרבע שני. כנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית, ואולי תזכו בשובר. מתנת. קרם המי קרבון פאוור, ג'ל הגילוח השחור, עם פחם פעיל לטיהור והחלקת האור. יאללה, להתאגד! ככה בונים חומה! ההסתדרות. הסוכנת שלי פשוט דאגה שזה יהיה כמה שיותר מהיר ונלחמה בשבילי. עכשיו בטימברלנד, פריט שני, ב-50% הנחה. טימברלנד, built for the bold. סלקום פייבר, אינטרנט סיבי מהיר ועוצמתי. סלקום, איזו עוצמה. הוא בא מתנפל, אבל נשארו כאן עוד שתי שניות, שנייה אחת. זהו זה, הוא שווה זהב. והוא זוכה בזהב. ברוך שמיילוב, אלוף המאסטרס, בשנת 2022. בירושלים. אז אילת אולי יותר בצבע. כן, מחפשים פנימה. מקום על המגרש. גם ג'רד טרל על המגרש, והנה עמית גרשון. עם המסירה, אל הרכז שלו. ספנסר וייס מולו. אתם רואים את החמישייה. נועם אביבי קצת נתקע, מקבל את העזרה מלקום. מה עושה לקום? נכנס, מוסר, הטיה, טרל,
סוג של פייד אווי, לא מצליח לקלוע, ספנסר מייס עם הכדור חוזר. זה סוג הזריקות שאתה היית רוצה, אם אתה אלה, אתה מצפה מהשחקן הזר שלך, משחקן החיזוק שיקלע אותה. זריקות אתה יודע, מיד ריינג', מצב נוח אחרי כדרור. ריימן, קדימה אלן, ממנו עדיין לא ראינו יותר מדי. שון ג'ונס מול פנדרברג, יוצא ספנסר, וייס מרים שלושה, לא מצליח לקלוע. בוא נספור לו, שתי זריקות. אפס הצלחות. אולי זה אתה, נח, סמולי. בסדר, אז אני לא... אבל אני שידרתי אותם גם נגד לויצה. נכון. והצלחנו. אז אי אפשר לזרוק את זה עליי. עמית גרשון. הנה קדימה לן. וויל ריימן. שוב זו הפועל חיפה, ויטל נותן לוויל ריימן. יופי של התקפה! איזה כדורסל. שוב ג'וסי מדן! איזה כדורסל, אבל נגד הגנה עומדת של אלעד. כולם עומדים ומסתכלים. זה ייכנס. למהלכי השבוע. זה בספר התרגילים. הנה זה בא, עבירת תוקף. נורם גורדון השופט תופס שם את עמית גרשון, וויל ריימן. ריימן מתייצב. גם באסיסטום מקודם כמובן. הנה זה. קבל את זה שוב, הנה הפיק אנד רול הזה. המסירה הולכת לריימן, וריימן מוריד את הכדור יפה לחיתוך הזה לתוך הטבעת. קדימה אלן. 7 נקודות פער, הפועל חיפה מנסה לחזור. עושה קדימה אלן, מקבל את העזרה של שון ג'ונס, מתגלגל על נתנאל ארצי, עדיין לא מקבל את הכדור. קדימה אלן מול פנדרברג, יאללה, נכנס! זה התקפה של איש אחד, אף אחד לא נגע בכדור, הוא שיחק 1-5 ובסוף קלה. גם זה חלק מהמשחק. לקום. כדור לנתנאל ארצי, נכנס עם הקרש, יפה מאוד נתנאל ארצי. יוצא מהקרל, יוצא את הכוח שלו. עשה נקודות יש לו. יוצא את הגוף החזק שלו, תופס עמדה קרוב לסל. הגנה נותנת לו, מאפשרת לו לקבל את הכדור. וייס, נותן את זה שוב לקדים אלן. עוד כדרור ועוד אחד, עכשיו פעם מסירה, שון ג'ונס, לא קולע. נועם אביבי קופץ ולוקח את הכדור החוזר, זהו שוב לקום. קדים אלן, לטעמי, מכדרר יותר מדי. איזו מסירה? לא, בורח. כן, כי שני שחקנים עכשיו זזו יפה בהגנה של חיפה על לקונט ומנו מנו קווי מסירה. אופק אביטל עשה את שלו, עובד לספסל. לאט לאט, אתה יודע, עוד דקות, עוד דקות. כן, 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 שחקן חיובי מאוד. עוזר לקבוצה, משחק בשביל הקבוצה. שוב קדימה אלה, אלה. שמחון חזר. ננסה להיכנס, עכשיו המסירה החוצה. שמחון מרים שלושה, פוגע! עמית שמחון. נקודות ראשונות הערב. אחד הקלעים הכי טובים שיש והיה בכדורסל הישראלי. כל כך חשוב להפועל חיפה. תראה, קדימה אלן, שמשחק עכשיו במקום איקי בעמדה מספר אחד, אוהב את הכדרור. אבל גם הפעם עשר טוב. בהתקפה. כן? לא שחקן רע, רק לטעמי, אתה יודע, אני הייתי רוצה לראות יותר תנועה קצת בהתקפה. זה עדים, אגב, יותר פה עוד איבוד כדור של הפועל אלעד. בעצם שני איבודי כדור ברציפות, גם עבירת תוקף זה סוג של איבוד כדור. נכון. כבר על 11 איבודים של שתי הקבוצות. הרבה. קדימה אלן, ספנסר וייס. עוברת לקום, הנה באה מסירה, וויל ריימן פנוי, יש לשעה, ויש לנו משחק חדש. יופי של מהלך של ספנסר וייס. מנצל את החסימה, חודר לתוך הצבע ומוציא לריימן. פסק זמן הפועל אלעד, 30-29 הרבע הזה, הוא רבע בסימן הפועל חיפה. חוזרים יפה, שינויים והחילופים שדרוקר עושה מהספסל מצליחים לו. עכשיו הטור של בית הלחמי. ייכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר מתנת. סימפוני קריית שרת, מתחם המגורים החדש בחולון, עכשיו במחירי השקה, אזורים. מוזס שופ, הכדורגל עולמי, האמבורגר מקומי, כוכבי 9904. אמרתי 3-1! אז שלחתי 3-1. אם לא תשלח... איך תיקח? סוף שנה במחסני חשמל, בסניפים, באתר ובכוכבית 5018. גם פיצוחי פיסטוק נחטפים כמו גרעינים. חדש, קליית השקמה מבית רמי לוי.
חולדר, מוציא החוצה לצד שמאל, לסמכון. זה מה שהוא צריך לעשות בעמדה של האחד. ספנסר ווייז, תראה, זה בעצם פעולות די דומות. זה חדירה, כיוון של ההגנה, פעם מסרו לצד שמאל, עכשיו מסרו לצד ימין, לקלעים. והוותיקים של הפועל אלעד גם כן נהנים כאן. יכול להיות שהוא ראה את ווילי סימפסון בזמן. כשאתה אומר, אגב, פעולות שחוזרות על תודות הולכות, אני נותן קרדיט למאמן שהדברים האלה עושים מהאימונים. כל אחראי המאמן. כשזה מצליח הוא אחראי, וגם כשזה לא מצליח. נכון. אתה רואה סגנון, אתה רואה מהלכים, אתה רואה את תוכנית משחק. זה לא קורה סתם. נכון, כמעט מאבד את זה לקדימה אלן, שצמד אליו. את גרשון. מגיע אריק גריפין עכשיו, מתגלגל לו פנימה, ובסוף מקבל את הכדור. מול ספנסר וייס, עם הכוח, ינסה, 3-2, אריק, אין זמן, גריפין, יש לו! וואו, עם הבאזל, איזה זריקה קשה, ותראה כמה הוא מוכשר. מגב לסל, פייד אווי. קדימה לספנסר וייס. פאמפ מג'וף, עבירה תוקף, עבירה תוקף, הוא זז בחסימה. כן. של אלעת. חיפה ניסו לעשות שוב את אותו מהלך. הפיק אנד רול הזה, והכדור זז לספנסר וייז. אם לא הייתה שריקה, הוא היה עושה שוב את החדירה, ואם ההגנה הייתה מקווצת, היה מוסר עוד פעם החוצה לכלייה. שוב אצל הפועל אלעת. כמובן, וואו, נתנאל ארצי, אבל הוא מסיים את זה כמו שצריך. כן. זה חלק מהסיפור. הוא עבר את ריימן יפה, אבל איבד את שיווי המשקל בסוף. הנה קדימה, למזהה את זה, ויש סל. יש עבירה. תשמע, אז קדים אלן בסופו של דבר עושה עבודה טובה בעמדת הרכז. למרות שאני התלוננתי על הכדרור שלו, אבל זה היה רק בהתקפה אחת או שתיים. בהתקפות האחרות הוא התחיל את המהלך מהר, וגם עכשיו הוא מזהה את הנתיב הזה לתוך הטבעת, הוא לוקח את הכדור לתוך הסל, הוציא עבירה. מחרור סקו, כי יש מצטיין על הפרק. יש מקצוענים, יש מקצוענים של בנק הפועלים. משאירים את הכאב מאחור. סוויס רליף ספרי ג'ל. מנצח את הכאב. מילה שלי, שתי דקות אנחנו משווים. ביטוח לרכב, כן? וובי. אל תיתנו למשחק, נשתלט לכם על החיים. שחקו באחריות. 32-31, רק נקודה אחת פער. לחץ על כל המגרש של הפועל חיפה. אחרי זריקות עונשין זה בא בדרך כלל, כן. כן, עושים את זה יפה, מעכבים, מורידים שניות מהשעון, הנה הם עשר שניות ועוד לא התחילו את ההתקפה. לקום, מה עושה? עמית גרשון נמצא לידו, לקום, מכניס את זה לגריפין, עבירה של שמחון. כן, ותראה כאן את שון ג'ונס, הוא שומר, הוא בחילופים מקבל את לקונט, אבל באיזשהו שלב לקונט מרים את הכדור ואין לו יותר כדרור, ופה הוא היה צריך ללחוץ אותו בשביל לא לאפשר לו למסור את הכדור פנימה, דבר שגרם בסוף, בסופו של דבר, לעבירה בהגנה. לקונט מכניס כדור, לאן זה הולך? הולך לאריק גריפין. יכול להיכנס גריפין. הנה זה בא גריפין, הנה זה בא גריפין! סל בעבירה! תראה את הטכניקה הזאת שלו. הוא הולך בצד עם יד ימין. יש לו צד כל כך כן, ענק. והוא עושה את הצד הזה הנוסף שמאלה ועובר את שון ג'ון מצד שמאל. הוא לא יכול להגיב בכלל. תראה, הנה הולך ימינה ומשנה לצד שמאל. שון ג'ונס, יש לו הרבה דברים טובים, אבל הגנה לא מי יודע כמה. גריפין על הקו. בזריקת הבונוס, שון ג'ונס עם עבירה שנייה. מי שעדיין בפועל חיפה לא ראה דקות כאן בעבר הזה, זו אנטוני איקי, נכון? נכון. האמת, אין סיבה. קדימה אלן עושה עבודה טובה. נכון. אז הנה קדימה אלן. הנה הקדימה אלן. מקדרר, מקדרר. עכשיו הוא מוציא, תפעל מעמיד גרשון. גרשון מנסה ללחוץ אותו קצת יותר מדי. וגם כשאתה לוחץ, אתה צריך לדעת מתי להרפות. שתי הקבוצות עם שלוש עבירות קבוצתיות. זה יהיה ספנסר וייס. שוב קדימה אלן. אלן מנסה להיכנס, עוצר, זורק, קצר מדי.
ריבאונד של הפועל אילת, ג'רד טרל. טרל גרשון לא מקבל, גריפין כן, וגריפין שם את זה. אין תשובות להפועל חיפה בדקות האחרונות על גריפין, כשהוא הולך פנימה. קשה לעצור אותו. שוב קדימה לב. אין ריווח בשביל החדירות, צריך יותר לרווח. ריימן. עם אשכנזי, ילך עליו, קבל את העזרה. כן, עושה את הכל יפה, עושה את העבודה יפה ריימן, הוא מזהה את המיסמץ' הזה ומקווה שהחברים שלו יזוזו, וכך היה, פינו לו את הלופוס בצד ימין. בסוף הוציא עבירה מנתן אל ארצי. כן, ולמרות שההגנה קבצה בסוף, הוא ידע לסיים את זה יפה. שוב, אתם בוחרים מצטיין, אז קדימה, יש פרסים. חדש בפיצה, פיצה כנאפה, חמה, מתוקה ומפנקת. Only Heat Infinity from Colombia. The gold standard in warmth. חבילה לה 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 לה, מעולה לה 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 לה. חבילה מנצחת של גולן טלקום. וויל ריימן. קולע. הופעה טובה שלו. עלה מהספסל, עושה דברים טובים. גם מסיים בעצמו, גם מוסר לחברים, גם בהגנה ראינו מוציא עבירה תוקף. כאילו שוב, זה מרגיש שהפועל חיפה באמת נמצאת פה, עושה דברים יפים, אבל התוצאה עדיין לטובתה לגמרי. אבל הם, אתה יודע, הם קרובים כל הזמן. כל הזמן. וגריפין ממשיך עם ה... אין סל, זה עדיף, עיבוד. אין סל. אבל גריפין ממשיך עם הטיול שלו לתוך הטבעת. אני אראה את זה עוד פעם, אפשר יהיה לראות באמת את הצעדים האלה. שים לב, מקבל את הכדור. כן, מזיז רגל ציר לפני שהוא מוריד את הכדור לרצפה. הנה כאן, בדיוק כאן, שני צעדים מהירים. זה שמחון, וזו מסירה לא טובה, שכנזי נותן את הכדור. הנה בא עכשיו ג'רד טרל, אין סל. או שמה, יש סל? בכל מקרה הייתה, היה המשך של סל. בכל מקרה סל. בכל מקרה סל, כן. אבל זה התחיל ממהלך הגנתי נהדר, היה שם בפינת המגרש שמירה כפולה, ומזה הגיעה החטיפה, ועל זה שרון דוקר הולך לדבר עם השחקנים שלו. פסק זמן, 39, 32. היכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית, ואולי תזכו בשובר מתנת. עכשיו בקאוויז, מלאי ענק של רכבים בהספקה מהירה. רבי, יש סיבס? סיבס! סיבוס, סי חדש בהטבות לעובדים. אל תיתנו למשחק להשתלט לכם על החיים. שחקו באחריות. איך אני אוהבת אקסל? איך אני אוהבת אקסל? עם אמריקן אקספרס, תמיד יש מה לספר. ארי גריפין, השחקן של הפועל אילת. תראה, מהלך פוסטה פה, מקבל את ספנסר וייז שנמוך ממנו, ובסוף, בסוף שעון עם הפיידאווי הזה. שבע נקודות עד עכשיו יש לארי גריפין. ממשיכים, עוד ארבע דקות לסיום מחצית ראשונה. אנחנו בלי עבירות לתת לקבוצה. 39-32. טוב, דיקי חזר. כן. הוגה שוב, קדימה לנו נעשה עבודה טובה, אבל כן. זה לא... קדימה לנו עבר לעמדה הטבעית שלו, ליד המוביל כדור. עושים עבודה טובה. אנטוני איקי, קדימה לנו, 3-2. הנה בא קדים, מוציס עבירה מארצי. שלישית שלו? בוא נראה. כן, עבירה שלישית, אני אומר מזיכרון, לא, בוא תבדוק אותי. שנייה. שנייה? כי כן, קודם ראיתי שהיו לו שניים, אבל לא חשוב. שנייה. שנייה, הנה על המסך. כן. אבל תראה, הוא בסוף, כמעט בסוף שעון, במקום לנסות ללכת לשחקן, הוא היה צריך לסגת אחורה ולסגור לו את התנועה לתוך הטבעת. זה מהלכים הגנתיים שאתה לא יכול בלי לתרגל אותם. ולצערי אנחנו לא רואים את ההגנה הזו בליגה שלנו, ששחקנים שיודעים מה לעשות במהלכי אחד על אחד. בצורה עקבית. דימאלן שחקן חזק.
מאושר. מה רוצה המאמן אריאל בית הלחמי? הוא רוצה, השאלה אם הוא יקבל. רומנו שם הלך לאזור המזכירות. קדים מאלן בעונה שנייה, הביא אותו אלעד חסין. לא קורה הרבה שזרים טובים נשארים. נכון, בדרך כלל הם באים להשתדרג, ללכת לעשות סטטיסטיקה, ללכת לחוזה הבא. אז זה גם, אתה יודע, מילה טובה להנהלה של הפועל חיפה, שהצליחו להשאיר שחקן כמו קדים אלן בקבוצה, ויש המשכיות כאן. הנה אלן, קולח. יש הרבה מאוד זרים בליגה שלנו שבלטו מאוד וברגע ברחו, זהו, עונה לאחת. הנה שוב, זאת הפועל אילת, פרש של 5 נקודות, לקום, הנה באה מסירה, לא, באה אנטוני, איקי, עוד 2. הוא קורא את המסירה הזאת והמהירות שלו מאפשרת לו לבוא ולקטוע את מעוף הכדור. לקום. זה הרכז של אילת, מוציא כדור החוצה, אריק גריפין ל3, לא קולע, יש את עמית שמחון לכדור חוזר, שוב זהו אנטוני איקי. איקי יש כבר 4 אסיסטים, אבל מה צריך אסיסטים כשאפשר ללכת לבד? איזה מהירות, איזה מהירות, איך הוא דוחף את הכדור, זה תענוג לראות. מחזיר את אילת מינוס 1. שוב נקודה, דרל. אבל הפועל חיפה כבר הייתה שם פעמיים במצב של נקודה. בדקות האחרונות, וזה לא עזר. הנה עבירה, הולך לקו. ושוב, תראה איזה עבירה זולה. איזה עבירה זולה. דבונטה אפסון. איפין, עוד לא היה במצב זריקה אפילו. הוא נוגע בו עם הידיים, והם אובר דה לימיט. זאת העבירה הרביעית עכשיו. עכשיו, כן. ריפין. הנה בא ארצי, לא קולע, ובסוף... איזה הפתעה של ארצי, זה היה יותר מדי קל, אה? הוא עמד עם... הייתה פה עבירה שלא נשרקה. למזלו של ארצי. למזלה של אלה. אנטוני איקי. אפסון, קופץ לשמיים, ועכשיו ארצי, עם עבירה שלישית. איקי קורא את המהלך, הוא שם לב שאם הוא יוצא החוצה, הוא מוציא את הגבוה איתו, ואז אפסון שמגיע מאחורה, עם ארצי מאחוריו, לאפסון יש יתרון בתנועה, הוא פשוט מרים לו את הכדור בגובה, במגע הזה, אז עכשיו לארצי יש את השלוש. הנה, פה הדבר הקודם שדיברת עליה. הנה, הנה כאן, הוא רואה אותו, תראה את ארצי מאחוריו, מרחף באוויר, ארצי מגיע מאוחר. כששחקן עולה באוויר, אתה חייב לתת לו אפשרות לנחות במקום שהיה פנוי לפני שהוא הגיע. ארצי כבר על הספסל כמובן. כן, הוא כבר לא יחזור במחצית הזאת. לא. אריאל בית הלחמי ישמור אותו כבר למחצית השנייה. אפסון? קולח. הובילו פעם אחת חיפה עד עכשיו? הנה, אז יש לך פה... מהפך. יפה. 40-39. גם אביטל על המגרש. עמית גרשון. גרשון טועה כמעט, גריפין, מקפץ, מוסר, יופי של סער, אביבי. מצות נהדרת שמה, של אריק גריפין על שטח קטן, מוסר לאביבי יפה את הכדור. הנה שוב, זהו אנטוני איקי, מול דבונטה, לא, מול פנדרברג זה היה, ומגיע עכשיו אביטל לשלוש גדול! שוב הפועל חיפה מובילה. זה מה שאביטל מביא מבחינה התקפית בעיקר, יש לו יכולת כליה נהדרת לשלוש, שהוא עומד פנוי. יופי של אחוזים. אחוזים בדיוק, אחוזים טובים מאוד. וכאן יש מיסמש, נראה איך באים לעזור. יש עכשיו את העזרה של וייס, לא צריך, אין זמן לזה. נראה את הכישרון הזה, הולך על רגל אחת, פיידאווי, קולע בנון שלנט כזה. לא, תמיד יצאו הסלים שונים, כל כך קלים כאלה. כל כך מוכשר, כל כך מוכשר. מתקרבים לסוף מחצית, שוויון 43. הנה מגיע אנטוני איקי. אנטוני איקי קופץ, אנטוני לא קולע, ויש את נועם אביבי שלוקח. רואה עכשיו, זה טעות בקבלת החלטות. אילת אובר דה לימיט, מה אתה מעיף שלשה? רווח את המשחק ותחדור לצבע. העבירה, וויל ריימן נוספה, הולכים אל הקו, ושולחים את גריפין לשם. בא בטענות, לא יעזור לו אצל דודי רומנו. גם לא אצל נועם גורדון. כן, לא, אבל... אתה יודע, לפעמים שחקן חושב שהוא... על השריקה הבאה. כן, חושב הלאה, רוצה להוציא את התסכול שלו, יודע שעשה את הטעות.
השיפוט של הצוות היום הוא מדויק, לא משפיע על מהלך המשחק. עוד אצלנו נזכיר לכם, קריית אתא מול הפועל חולון, יש בהמשך אחרינו את אליצור נתניה נגד מכבי ראשון לציון. משחק מעניין. בליגה הלאומית. המון כדורסל, אם שאלת. שבוע הבא אנחנו כבר עם משדר סיכום העונה. סיכום העונה, סיכום השנה. השנה. 31... העונה בעיצומה. העונה בעיצומה לגמרי. רק מתחילה אחרי הסיכום עונה. סיכום שנה. העונה שאחרי המונדיאל. זה נכון. לא נכנס. כבר מסתכלים למונדיאל הבא. תשמע, הוא נהיה יותר קרוב. המונדיאל הזה חיכו 4.5 שנים. קנדה, ארצות הברית, ארצות הברית, שמה, באזורים קנדה האלה. קנדה ומקסיקו. מקסיקו. 16. זה כבר יהיו שעות לא כל כך נוחות לראות את המשחקים. לא נכון, משחקי צהריים יהיו בשעה מאוד נוחה. הנה מגיע אנטוני איקי ולא מאוד נוח בתוך איקי, הצבע של הפועל. תראה את הסבסוב הזה, תוך כדי תנועה, ריקוד. זה לא סבסוב, זה ריקוד. אנטוני איקי. חמישה עשיתם 11 נקודות. הנה מגיע טרל. לוקח זמן ולוקח לו גם את הכדור. איזה מהירות, איזה מהירות. אנטוני איקי. תראה כמה הוא פיקח. הוא עובר את הסל בחדירה הזאת. כי אם היה הולך על הצד הקרוב, היה מקבל חסימה. עוד חטיפה שלו. מדהים איקי. הוא כבר הגיע לחמישה אסיסטים שהממוצע שלו זה קצת פחות משש. קצת נתקעת כאן הפועל אלעת, הנה אביבי, שלוש נכונות, גריפין, מוציא את הפאול. אולי הוא אומר, אתה רוצה סל, רוצה נקודות. זה אני אגיד לזכותו של ריימן. תשמע, הוא לא שומר פאולים, הוא לא עושה את החשבון, אני אעשה עבירות, אני אצא או אשחק פחות. אני חושב שזה סוג השחקן הזה שמכניסים אותו גם לדבר הזה, לא? הוא נותן את הכל, הוא עושה מה שהוא יכול. פעם הוא שומר יותר טוב, פעם פחות טוב, אבל אתה לא יכול לבוא אליו בטענות שהוא לא השתדל, הוא לא רצה. אבל יש שחקנים שאתה אומר, מוכן להקריב את העבירות שלו, הוא יעשה לי את העבירות. תשמע, הוא שחקן רוטציה בהפועל חיפה, והפועל חיפה צריכה את הקשיחות הזאת שלו, והוא מנסה, הוא אומר לגריפין, בוא נראה אותך מהקו. 2.7 על השעון. אבל תשים לב, בעוד אנחנו מדברים, הפועל אלעד כבר ספגו 47 נקודות. כן. ואם אני מזכיר לך שהם קיבלו במשחק האחרון בבית מקריית אתא 98 נקודות, אז לפחות תיאורטית זה בכיוון הזה. אנחנו ברבע של 28-17 להפועל חיפה, אחרי שהרבע הראשון הסתיים ב-26-19. קולה. קצת חילופים, 2.7 על השעון, שמחון חוזר, גם... מדהים אלן בטח יחזור. מחזירים את כל השחקנים שמסוגלים לקליעה המשוגעת הזאת ב-2.7. אז הנה זה מגיע. זו לא זריקה נוחה. הנה זה מגיע, קולה אחרי אנטוני איקי, הוא לא מוסר את הכדור, הוא מנסה מסוף מגרש, אנטוני איקי לא מספיק טוב, 47-45, ככה מחצית הראשונה מסתיימת, משחק נהדר שאנחנו מקבלים באולם בגין באילת. כן, אז 15 דקות הפועל אילת הובילו. הכתיבו את הקצב, חיפה נשארו קרובה מאחור כל פעם, והחמש דקות האחרונות, או הרבע השני של הפועל חיפה. אוקיי, אז אנחנו נצא לכמה הודעות, עוד מעט... שני של הפועל חיפה. אוקיי, אז אנחנו נצא לכמה הודעות, עוד מעט נחזור, אתם בינתיים תראו את הכתבה הנהדרת מתוך חמישיות על אלי טוורס, השחקן של ריאל מדריד. יש לנו עוד לא מעט דברים מעניינים עבורכם, בואו נקצור עם השפה כמובן, עוד מעט שווים. צאת לדרך, 45, 40 לאילת, 47 להפועל חיפה. רבע שלישי, הנה זה בא. כדור אצל אנטוני היקי. הנהדר שמחון, דרך קדים אלן, שוב אצל ג'ונס, שמחון, קולח. כל מהות ההתקפה הייתה בשביל לשחרר את עמית שמחון. לא השתחרר בפעם הראשונה, אבל הייתה המשכיות חסימה שנייה בשבילו. הגיע פנוי, יופי של תרגיל ויופי של ביצוע. לקום. לקום, מקבל. עבירה. יש פה יתרון מיסמץ' ברור. אנטוני, כי אין לו ברירה, עושה פה עבירה. אבל איך הוא מגיע שם בחילופים? נשמע
לשמור על אריק גריפין. הנה הכדור של אילת, אופה, בורח. איך האיבוד כדור הזה? לא הצליחו לקחת את זה, לקום. לא מספיק טוב. מזל גדול לחיפה. שמחון היה עם הגב לכדור, הוא לא ראה שהכדור מטייל מאחורי הגב שלו. שוב אצל, קדימה אלן, נכנס עם כל הכוח, שם שתיים. הוא יודע בדיוק מה הוא עושה, ותראה את החולשה הגופנית שם. פעם נוספת, אנחנו גרשים לקומפ. עמית גרשון. לוקח זריקה לשלוש, קצר מדי. קדימה אלן לקח, מריץ מתפרצת, שמחון. נותן את זה, והנה, עבירה. עבירה. אבל שים לב, עוד פעם בהילוך חוזר. תראה, דריפין מנטר עם הראש בגובה הטבעת. אבל הכל התחיל מזה שהוא ירד להגנה באיחור. רוצים פה בלתי ספורטיביים מסמנים? כולם מסמנים, אבל השופטים יחליטו. אנחנו נראה הילוך חוזר. הנה הכדור של שמחון, נותן לריימן שמגיע. על הכדור, על הכדור, על הכדור. עם הראש כמעט קיבל מכה בלוח, חיפי. נטרן. אבל תראה, הייתה שלשה של... הם הולכים לראות את זה. אוקיי, בסדר. הייתה שלשה של אלעד, שהוכתעה, של גרשון. ואז מהריבאונד הארוך הזה, ההגנה לא ירדה כמו שצריך. שופטים רוצים לראות את המהלך ולהחליט. אז הנה הם כבר נמצאים ליד המסך, הווה הצפו ביחד איתנו, פה שמחון, עוצר, רואה את מילריימן מגיע, ולא. מהזווית הקודמת, מהזווית הזו לדעתי בטוח יכולים לראות. אני גם, לדעתי הולך על הכדור. ברגילה, כן. כן, לדעתי הולך על הכדור. כן. זה פשוט נראה אולי לא יפה, אבל הוא הלך על הכדור. ראו, עכשיו יחליטו. ביטי? לא, לא סימן בלתי ספורטיבי. לא הספקתי לראות מה הוא מסמן. תכף נראה. זה בכל מקרה פאול של זריקות. זה בטוח. איזה עבירה הזאת של גריפין? אריק גריפין... עבירה ראשונה בסימן כל ערב. שנייה? אוקיי, עוד לא סימנו אותנו בסטטיסטיקה. עכשיו סומן, גריפין עם שנייה. גריפין הוא שחקן שהוא אין לו מחליף בהפועל אלעד. אם הוא מסתבך בעבירות, אלעד בצרות. שחקן שובר שוויון, שחקן שעושה את ההבדל, בטח בהתקפה שלו. אולי ירים את המכנסיים קצת, אדון גריפין? רגע, רגע. הנה, עבירה רגילה, בסדר. עבירה רגילה. צריך לסדר את המכנסיים? קולע. זה עבודה שקטה, טובה, ריימן. עכשיו שרון דרוקר, אבל יוכל ליהנות מכמה ימים לפחות בארץ, ברוב הנסיעות. ריימן עובר את הממוצע שלו, שהוא קרוב ל-6 נקודות, הוא כבר עם 9 נקודות. אבל בכלל, משחק טוב, משחק עם נוכחות, עושה דברים. הנה לקום. 3.45 נסיעה הולכת לנתנאל ארצי עוד מעט יהיה חילוף נועם אביבי אמור לחזור אצל אלעד ג'ארד טרל לוקח את הזריקה מקפץ לא מספיק טוב ריבאונד של גריפין מוסר הנה לקום הנה טרל רואה עצמו פנוי קולע בבקשה קודם יחתי זריקה נוחה הפעם זה כבר היה יותר מדי היה יותר מדי פנוי היה לו הרבה זמן לכוון קדים אלן, ריימן, כדור מגיע לעמית שמחון מול אריק גריפין, שוב וויל ריימן מול נתנאל ארצי, צריך להיזהר מהעבירה, ריימן לוקח אותו לסל, לא מדייק, ארצי, יש בסוף ריימן של אמנואל לקום. עושה את הכל נכון ריימן, אבל לא מסיים יפה עם היד. לקום, מול ריימן, גריפין רוצה בתוך הצבע, עכשיו הוא לא מקבל כי יש את קדים אלן לפניו, והנה בא הכדור, שמחון לשלוש. אבל מהלך הגנתי נהדר של קדימה אלן. זה קטע להראות, כי הוא עומד, הוא מקבל, הוא מזיז את איקי שמה, כי יש מיסמאץ', ואז הוא עומד מאחורי השחקן ונכנס לפניו בזמן המסירה וקוטע את המסירה פנימה. יופי של הגנה. נשאר
שייבו את הכדור כבר לאמנואל לקונט. הבלגי. טרל. נותן את זה עכשיו לגריפי, ופה זה כבר הרבה יותר קשה לקדימה לנקחת. גם הפעם קדימה שמר לפניו, עשה את כל מה שהוא יכול, אבל עדיין שמוסרים את הכדור בגובה במסירה טובה, מדויקת, יש פה בעיה. אלן, ג'ונס, זה וויקי. שוב קדימה אלן. לוקח את הזריקה, מדייק. מחזיר ישר חזרה. גם עבירה, דרכו עליו. כן, הוא קפץ לו על הרגל, אני חושב שם. מי זה היה שם? אביבי? כן. זה כואב. 12 נקודות כבר לקדימה אלן. כשהוא מתפקד במגרש גם כמחליף של איקי בעמדת הפוינט גארד. אוי! או, זה כואב. מי שדרך על מי זה בעצם... קדימה אלן, כן, אבל הוא נכנס לו באזור שלו, הוא חייב לתת לו אפשרות לנחות איפשהו עולה. נכון. אתה לא יכול ששחקן עולה באוויר, לתפוס כאילו את המקום לפניו, ואז הוא ינחת עליך ותחשוט שזה עבירת תוקף. לא, זאת עבירת מגן. אז עכשיו צריכים שהוא יתאושש רגע אחד קדימה אלן. כן, עכשיו שיתאושש, והוא יהיה עם הרבה קרח אחרי המשחק. כל הדרך לחיפה. אם באמת זה סיבוב קרסול או משהו בסגנון, כן. לא, זה... נחת לו על הרגל, זה כן. סיבוב קרסול. זה לא נעים. אבל זה, יש בזה, בקרסול יש הרבה מאוד דרגות לרמה לחומרת הפציעה. אם זה לא משהו... עדיין, אתה רואה שהוא סובל. כואב, אתה רואה כואב, שזה בטח, ברור. בעייתי. זה לא תנועה טבעית של הרגל. לא, אבל נראה שבסדר. לא, הוא ימשיך, הוא לא יוותר, הוא שחקן קשוח. חיפה לוחצים אחרי עוד שינשור. זה כבר מחצית הראשונה. קולע, קדימה אלן. לא, הוא קצת מושך את הרגל, תראה, זה לא לגמרי תושש. הנה הלחץ הזה של הפועל חיפה. אבל אלעד מסתדרים את זה. אמנואל לקונט. ריפין יוצא לעזור. עדיין לקונט. כדור של נתנאל ארצי. טרל. לוקח זריקה לשלוש, קצר. לא, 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 זה לא, זה. לא, זה לא דומה לכלום. תנסה ללכת על קדימה אלן, להוציא מנו עבירה. איקי. אנטוני איקי, ג'ונס רוצה את הכדור, מקבל, שון ג'ונס. קופס עמדה, מהלך פוסט-אפ. מחכה שההגנה תזוז. תשמע, הוא נהיר גם את הארצי. זה מנהל אותם ושם שתיים קלות. כן, אבל אתה... התפיסת כדור בתוך הצבע היא קלה מדי מבחינת הפועל אלעד. הופה, כמעט בורח, ארצי, אגב, אדוני, כי כמו שראיתם, שישה אסיסטים כבר. ארצי מה עושה? ארצי מסובב, ארצי במהלך, יופי. יופי של העבודה של נתן אל ארצי. מה, הוא שיפר כל כך הרבה אלמנטים במשחק שלו. הנה שוב אנטוני איקי. משחק שלנו בשש נקודות פער בלבד, עוד מעט ספנסר וייס יחזור לשחק. אנטוני איקי מנסה להיכנס, עוצר, מוציא, וקדימה אלן, קולע, שלוש נקודות. עוד תרשום עוד אסיסט לאיקי. רשמתי, שישבה. תראה, תראה איך הוא רץ, הוא מושך רגל קדימה. ממש כך, כן. אבל זה לא הפריע לו לקלוע. נכון. אמנם שבעה אסיסטים, אבל זה עדיין לא מתחרה עם די-ג'יי קופר. תראה, האמת שבמצב עכשיו של הרגל שלו, אם הוא יורד לספסל, הוא לא יוכל לחזור. כדור לשלוש. עדיף שהכל עוד חם שם. לא טוב. ובסוף יש עבירה של שון ג'ונס. אני חושב שכן, אם אתה נותן לרגל להתקרר, כאב... הוא כבר לא יכול לחזור אחרי זה. בוא נגיד, יהיה הרבה יותר קשה. שון ג'ונס לספסל. יש איזה בעיית עבירות פה למישהו מהשחקנים בשתי הקבוצות? לא, היחיד זה ארצי עם שלוש עבירות. גם עכשיו אבל שון ג'ונס עם שלוש עבירות. לא רוצה לקחת סיכון לאבד אותו שרון בוקר. לשלוש, גם לא נכנס. זורקת הרבה אלת לשלוש בדקות האחרונות. מה עם 5 מ-13? הנה שמחון, גם לא.
ובסוף? זריקות שהוא, אתה יודע, אוהב, אוהב, וצריך לקלוע באחוזים טובים. ארצי לשלוש, ככה עושים את זה. זה אחד שקולע באחוזים טובים היום, השלשה שלישית שלו, נכון? שתיים מחמש, שלוש מחמש. השתיים הרצופות האלה שהראינו גם בתקציר, והשלשה הנוספת עכשיו. יש לו גם חמישה עם האונים. אחלה ארצי. איקי. כדור, מגיע, אפסון. וסל. עושה סל וגם עבירה. אביבי מתעצבן. אבל יכול לקבל טכנית על זה. מי שמתעצבן זה בית הלחמי, כי אתה כמאמן אומר לשחקנים, אם אתה כבר עושה עבירה, תדאג שהוא לא יוכל לזרוק את הכדור. אבל ההגנה בכל המהלך הזה הייתה רשלנית של הפועל אלת. הגנה מאוד עצלה, תראה כאן את הקלות הזאת. כל חיפה מהרבע השני נותן את הטון. חלטה קצת על המשחק. כן, בהחלט, 64-55. כן. אביבי. ג'ארד טרל. מה עושה טרל? שוב נכנס, ואין כדור. יישאר שם ללאט. משהו צריך להשתנות אצל ללאט. משהו לא... בקצב. הם לדעתי, אחרי שהם מתחילים את ההתקפה, הם מאבדים את הריווח שלהם בהתקפה, ואז קשה גם לחדור לתוך הטבעת. הנה כדור של לקום, זריקה קשה, והוא לא קולע. אפסון לוקח, חיפה ממהרת, אין הגנה, ואין כדור. בסוף מהלך יפה של אביבי בהגנה. כי איקי ניסה להשתעשע יותר מדי, במקום למסור שעדיין יש לו זווית מסירה, הוא מסך שכבר לא הייתה לו זווית מסירה. לקום. נתנה לארצי. ילך אל הקו לשתי זריקות. פשוט מנצל יפה את הכוח הפיזי שלו. הוא לא בפעם הראשונה היום, כבר ראינו מהלך כזה. הוא לוקח את עמית שמחון לתוך הסל. עמית שמחון צריך להיות הרבה יותר עקשן בהגנה. הזדמנות לבחור שחקן מצטיין, עשו זו דרך הפייסבוק, מסנג'ר של ערוץ הספורט. סטייל גולס, רנואר. אני חייגת שפע, אני גם פה במועדון. כן, גם מועדון סופרים. שופרסלס, הכל בשבילי. מיטב, חיסכון פנסיוני, השקעות ומסחר בבורסה. מיטב, a world of opportunities. תלושי שכר יש? בלי כחול בוואטסאפ, יש לכם. עדיין חוקרים את הדיירים? תתקדמו לוויצ'ק. נתונים של ארצי, היופי של ערב. כן, משחק טוב שלו. עמית שמחון עם עבירה שלישית, ירד לספסל, אופק אביטל מחליף אותו. יש לארצי עוד לא מעט זמן לשפר את הנתונים האלו שלו. כן, ועכשיו הפועל חיפה עם שני גארדים קטנים, גם מיקי וגם אופק אביטל, ואלה צריכים לנצל את זה. הנה מגיע אנטוני איקי, אביטל. נותן את הכדור לספנסר וייס, עוד הטעיה, שוב ספנסר וייס, שתיים, אחת. ספנסר עם הקרש, קולע! החלטה נכונה, לא נלחץ מהשעון. ותראה איך הוא לוקח את טרל הזה בקלות, יותר מדי קל. הנקודות הראשונות הערב של ספנסר וייס. אביבי, הנה מגיע נתנאל ארצי, מוציא את הכדור למי? לאף אחד, רצה למצוא למאמן שלו. להריף את הלחמי בסוף. אריאל בית הלחמי רוצה להכניס לו את זה חזרה לתוך הפרצוף. להאמת לעלות לשחק אריאל. שחקן בקירת שמואל, עיד שם את הקריירה כמאמן. מוטי אמסלם זיכרונו לברכה, נתן לו את ההזדמנות הראשונה. תכנון כמאמן. כמאמן, כן. והנה הכדור שנכנס נימה. אבל כבר ראינו כל כך הרבה פעמים היום את החדירות האלה, שאין שום דבר בצבע אצל אלעד, לא סוגרים את הצבע, עוברים שחקן אחד על הקשת ומגיעים לתוך הטבעת. ארצי. יש חטיפה, וויל היימן לוקח את זה. מסירה לא טובה של ארצי. פנסר וייס. אין זווית מסירה. מה עושה וייס? לוקח את הזריקה לשלוש, לא מצליח לקלוע. אפס משלוש לשלוש. מה סופר, לא? לא, ניקל לזכור את זה, כי זה היו רק שלוש זריקות. נכון. ירשון. שוב נתנאל ארצי. אילת לא מצליחה להתקרב. 12 נקודות פעל בזכותה של הפועל חיפה, כדור יישאר. לעוד שבע שניות. כן, אבל ספנסר וייז
שומר יפה מאוד עם יד, מונע את הכדור מארצי, ולמרות שהכדור יוצא החוצה, אנחנו, אתה יודע, רוצים גם לשבח מהלכים הגנתיים טובים. לגמרי. אז זה שהוא החטיא את השלשות, אבל בהגנה הוא עושה עבודה. לקום. תוצאת הרבע, 21-11. גרשון. עמית גרשון, זהו, אין שעון. הייתה עבירה. Saved by the bell or saved by the foul? מה, הייתה פה עבירה של אופק אביטל שם על גריפין? כבר לא היה שעון להם בכלל. עבלים 14 חדש. לקום. ארצי, גריפין. עובר, עוצר. גריפין. שש, חמש, עלה הכדור. אחד על אחד, עם הראש בקיר, עבירה בלתי, בלתי ספורטיבית. בלתי ספורטיבית, כן. לגמרי. אני מקווה בשבילו שהוא לא ידבר עכשיו, כי הוא יקבל גם טכניקה. בלתי ספורטיבית לגריפין על הדחיפה המגילה הזאת בסוף. תראה, 14 שניות, 14 שניות, הוא רצה עבירה, לא קיבל, אבל תראה מה שהוא עושה פה. הוא הולך עם הראש בקיר, בכוח, ואריאל עושה לזה סוף, עוצר את זה, רוצה לדבר עם השחקנים, חייב להרגיע אותם. פסק זמן של בית הלחמי ועוד... הוא צריך להיות שתי זריקות וכדום בצד. המון לחץ במשחק של הפועל אלה. היכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר, מתנת. דה יונג היה מת להחליף איתנו חולצה. Sweatshirt Collection, Lee Cooper, Made to be Different. מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. פומה, the future is here. המהדורה המיוחדת למונדיאל 2022. Faster Football, פומה. Enjoy Glenfiddich Grand Cru. Celebrate the occasion. יש! מי אמר ניצחו? אני! מי שלח? אתה. כי אם לא תשלח... איך תיקח? תלושי שכר יש? לי כחול בוואטסאפ, יש לכם. עדיין חוקרים את הדיירים? תתקדמו לוויצ'ק. שבתם אלינו, אז חבר'ה נהנים ביציאה, על המגרש, הפועל חיפה נהנית יותר. גריפין בינתיים אצל הפועל אלת ב-13 נקודות, ארצי מוביל עם 16. אצל הפועל חיפה זה קדים אלן עם 15 נקודות, עם 16, קדים אלן עם 15, בחרו שחקן מצטיין כי יש אפשרות לעשות זאת, אז גם יש פרסים. תיק השקעות מנוהל החל מ-50,000 שקלים, זה עתיק. וידאה. וידאה, יש דרך נכונה להשקיע. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. וודקה, 3 קילוס, אולטרה פרימיום וודקה. עכשיו ברשת בנה משקאות ובחנויות נבחרות. השפאביז, הסניקרס, אתם בטח כבר מבינים כמה הן נוחות. להשיג ברשת גלי ובחנויות הנבחרות. השפאביז. ממשיכים. כדור נשאר של הפועל חיפה. אנטוני איקי. כמעט בורח ומחליק קצת. אנטוני איקי מול עמית גרשון, בורח עכשיו מקבל מולו. את ונדרברג, וקולע שלשה על הפרצוף שלו. ונדרברג פחד להתקרב אליו בגלל הזריזות שלו, נתן לו מטר, נרים לו שלשה בפנים. לא ראינו יותר מדי ממנו עם מידי ג'ה ונדרברג. הוא התחיל עם איזה שלשה בהתחלה, גם... יש לו 4 נקודות רק. כן, גם אפסון לא עשה יותר מדי להפועל חיפה מצד שני, אז זה מתכזז, שני זרים שמתכזזים. אבל בחיפה יש עוד שחקנים, כמו איקי, איקי, קדים אלן. קדים אלן, כן, שעושים עבודה טובה. ריימן שעשה עבודה טובה. יש להם יותר שחקנים טובים והם גם יותר מסודרים ומאורגנים. יש המון לחץ במשחק של הפועל אלת. והנה שון ג'ונס חוזר לשחק. אנטוני איקי. ספנסר וייס, לצד השני, הופה, הלך הכדור. שמע, לחץ לא מי יודע מה של אלעד, אבל גם זה מייצר איבוד כדור של הפועל חיפה. לפעמים גם זה עובד. כן, שינו אותם מההרגלים שלהם, גרמו להם לחשוב, למסור מסירות אחרות שהם רגילים, והכדור יצא החוצה. טרל, נותן את הכדור, ויש פאול על ונדרברג. כמובן, הראל בית הלחמי יוצא את גריפין והכניס את ונדרברג במקומו. כן, ווייס עמד שם ב...
מתחת באמצע, מנסה להוציא את העבירה תוקף, אבל הגיע קצת באיחור. שתי זריקות. כמה קלה עד עכשיו פנדרברג? עד עכשיו יש לו 4 נקודות מהעונשין, 1 מ-2. לא מספיק. הממוצע העונתי שלו הוא קצת יותר מ-12 נקודות. לא, הוא רחוק מזה. זאת אומרת, נכון לעכשיו לא הגיע. אילת לא יכולה להרשות לעצמה לקבל מהזרים. בוא נראה מה עשו הזרים של אילת. תן לנו את הסקור של הזרים של אילת. זרים של אילת 4 פנדרברג, הוא עכשיו בעצם אחרי הזריקה הזאת, יש לו 6 כבר. תרד 9, לקום 6, גריפין 13. לקונט אולי זה הסיפור, שזה לא משחק... אנחנו משווים אותו איקי מצד שני, יש פה נוקאוט של הפועל חיפה. והנה אזורית 2-3 של הפועל אילת. והוא אנטוני איקי. קדימה למה רוצה את הכדור. הנה מגיע שון ג'ונס. איקי. נכנס איקי. מוציא את הכדור איקי. לבד איקי. קולע. לא. האזורית די סגרה לו את החדירה. לקום בצד השני. מוציא את הכדור לעמית גרשון לשלוש, ככה עושים את זה. יפה, אז הפסק זמן של בית הלחמי מקזז מ-15 ל-10, גם המעבר להגנה אזורית. שוב איקי, מוציא את הכדור לספנסר וייץ, זריקה לשלוש, לא קולע ספנסר וייץ, יש תיקון של שון ג'ונס, ככה רבע מסתיים לו. מה תוצאת הרבע? הרבע הזה הוא עם 25-14 לפועל חיפה. 62, 62, עוד מעט שווים. מיד אנחנו ממשיכים, 62 להפועל אלעד, 72 להפועל חיפה. איזו נשיקה. אין כמו אמא. מה? אין כמו אמא. אין כמו אבא גם. טוב, אל תייצג לי את האבות פה. מה לעשות? שהילד רע לו, מה הוא צועק? אבא או אמא? עוד פעם? שלילד מרגיש רע. מה הוא צועק? אבא או אמא? אבא דבר ראשון, קל. יש לך ילד מיוחד. לי יש ילד מיוחד. יש לי שני ילדים מיוחדים. אוקיי. מאיה ואלון המדהימים שלי. זה, שוב, האמא היא מרכז הבית, הדבר הכי חזק שיש. לא, אל תנסה עכשיו להרים. די, מה שאמרת, אמרת, חשבון שתחזור הביתה. אין צורך להרים, כי הכל כבר כל כך למעלה. אבל, אבא, יצאנו לדרך, אבל אשתי גיבורה אמיתית כרגע שצליחה לסבול, או יותר נכון להחזיק את הכל כשאני יום שלם נמצא פה באביר בשבת. זה גם. היא האלופה האמיתית, באמת. אז הנה, מהלך ראשון, נחזור לכדורסל. מהלך ראשון. פנדרברג לוקח את הכדור לתוך הצבע, לתוך הסל, וזה מה שהוא צריך לעשות. אולי הוא יהיה המושיע של הפועל אילת, או ישנה משהו אצלה. אתה רואה שאריאל נמאס מההתנהגות הזאת של גריפין, והוא על הספסל, נכון? כן, גריפין לא נמצא על המגרש. לא, לא. טוב, ירדנו מ-10. 72-64. בואו נראה את התגובה של הפועל חיפה. זהו קדימה אלן. אלן נותן את הכדור. כן, דרך אופק אביטל. אלעד לוחצים מגרש אלן ומתקפלים לאזורית 2-3. זה מה שהם עשו בשתי דקות האחרונות של הרבע השלישי. מבטיחים להוריד להם הרבה זמן. הנה בא ספנסר וייט. או, יש לו את פנוי את השר. איזה חסימה של אביבי. כדור של הפועל אילת. פעולה נהדרת של אביבי, הוא נשאר צמוד לספנסר וייס. תראה ריצת 8-0 לפועל אילת, מחזירה אותם לעניינים. לקום, אביבי, מסירה גדולה, ויש לך נקודות. איזה מסירה, אביבי, תשמע, גם חסימה בהגנה, גם המסירה הזו בהתקפה. יש פה איזה מומנטום להפועל אילת. בואו נראה מה חיפה עושה. אולי שון דרוקר צריך פה פסק זמן, ספנסר וייט, באה מסירה עכשיו לשון ג'ונס, מי אם לא הוא? כן, שברו יפה את האזורית, כל הכדור הלך פנימה, די, אז יפה לראות קבוצה שמזיזה ומסיימת באזורית תחת לסל, כי לזרוק להעיף שלשות נגד אזורית זה לא חוכמה. תרד.
שוב זוהלת לקום, קצת מאבד שיווי משקל, כמעט גם את הכדור, נועם אביבי. והזריקה הזאת קשה וכמעט אפילו נכנסת, אבל ריימן לא הייתה טובה. לא, תבל, לא. קדימה אלן. מה עושה קדימה אלן? עוצר. הוא רוצה את החילוף. הוא קרא לריימן לבוא לחסור, קיבל את אביבי. ומול אביבי הוא... אבל הזריקה לא הייתה טובה, לא הייתה נקייה. לקום, עבירה של אופק אביטל. אביטל יוצא, יורד על הספסל. הוא לא אוהב את החילוף הזה, אתה רואה על הפנים שלו. אבל אתה יודע, יורד יפה, מאופק. הקפטן של הקבוצה, בוא. כן, לגמרי. לא, אבל אני אוהב לראות, אתה יודע, שחקן יורד מאוכזב, זה בסדר, אבל דואג, אתה יודע, לא להגיד משהו ולא לעשות את זה. לא להדפיק את אכזבתו. בדיוק, בדיוק. משחק בשביל הקבוצה. לקומט. אצל עמית גרשון. פנדבר מחפש איזושהי פוזיציה כדי לקבל את הכדור ולא מצליח מול שון ג'ונס. הנה מגיע לקומט, 5 שניות מול וויל ריימן, לוקח אותו אל הסל, ויש כאן פאול. וויל ריימן. צריך לדחוף אותו שמאלה ולא לתת לו את החדירה עם יד ימין. ריימן אולי בעמדה הבסיסית שלו. והשלישית. לא נכון. למרות שהוא קיבל שם עזרה קצת מהיקי, אבל זה לא הספיק. כן, גם אני לא הבנתי למה הלכו לזריקות, אבל בסדר. אז הם הבינו בסוף. ולקום ל-3, לא הייתה עבירה עליו, כדור חוזר של וויל ריימן. פעם נוספת אנחנו עם ריימן, מוציא את זה לאנטוני היקי, נכנסים ל10 שניות. מה הפעם? הנה הגיע חילוף בהגנה, אנטוני היקי, והבלוק הזה של פנדרברג משאיר את הכדור אצל אילת. כן, בתחילת ההתקפה שון ג'ונס עמד שמה, מצא את עצמו בהגנה יחד עם גרשון, וזה היה מיסמץ' ברור, ביקש את הכדור, אבל החברים שלו לא ראו אותו ולא נתנו לו את הכדור. אבל המעבר לאזורית של אילת סך הכל עצרה את הפועל חיפה ושינתה פה את המומנטום. לא נכנס! זריקה מהירה מדי, ממש. הוא לא ישב לו ביד. מקדימה אלן מפנה. מפנה את השחקן בצד שלו והולך למהלך הזה של האחד על אחד. מגיע תוך כדי מעבר. ומה שאלת הצליחו לעשות במעבר לאזורית זה למנוע התקפות מעבר של הפועל חיפה. זאת הפעם הראשונה עכשיו במהלך הזה של קדים אלן שתוך כדי מעבר הצליחו להוציא איזשהו משהו חיובי. גורמים לפועל חיפה בעצם לשחק התקפות ארוכות על חצי מגרש. איקי. 7 דקות לסוף משחק. קדימה אלן עם כל הכוח מול עמית גרשון, איזה יופי! מה, הוא רואה את פנדנברג קופץ מולו, הוא מעביר את הכדור מיד ליד, שואב באוויר. יכולת אישית גבוהה של קדימה אלן. 18 נקודות, הוא הקלה המוביל במשחק. מה, אז איקי וקדימה אלן, זה מבחינת העמדות של הגרדים. פה עבירה מיותרת, עבירה ממש מיותרת. תראיל כבר, אתה יודע, ברח לזווית רחוקה מהסל, הגיע למצב קשה. אבל בכל זאת איקי נגע בו, וזאת עבירה שלישית שלו. כמה נקודות לטרל? 12 נקודות וארבעה אסיסטים, ואתה יודע, יש יגידו כי כביכול משחק בסדר שלו, ואני עדיין אומר משחק לא טוב שלו. מסכים איתך. כי גם הגנתית הוא לא היה. לא, הגנתית הוא לא טעה. וגם... גריפין, איזה כדור! לא נכנס! לא מסתיים בדק, איקי בצד השני, ככה עושים את זה! איזה מהירות. שמע, אם היה שוטר עם אקדח לייזר, היה עוצר אותו. מה זה מבאס, אחרי מהלך כזה יפה? זה מהלך של 4 נקודות, זה מהלך מומנטום. אתה יודע, במקום להוריד... ממש לפער של 7, נהיה לך 11. תראה את הכדור הזה, גם ריימן קופץ יפה. אבל צריך לסיים את המהלך הזה. תראה את היקי. טק. גרשון בכלל לא מצליח להזיז את הרגליים, היקי כבר עבר אותו.
קוראים לזה מהלך חנוכה, סביבון. איזה שחקן מהיר זה איקי. די-ג'יי פנדרברג על הקו. דווקא מעניין שהוא משחק ביחד עם מרי גריפין. תשמע, אריאל מבחינתו מנסה הכל. זה, אתה יודע, יפה לראות, אתה מתקן מהצד על המאמן. הוא מגיע לכל מיני הרכבים, הוא עושה את הכל, משנה הגנות. מנסה, אתה יודע, לתפוס משהו, שמשהו ילך לו. אתה גם רואה בשפת גוף של אריאל, שאנחנו מכירים אותו בדרך כלל, אתה יודע, פעיל על הקווים, רץ, חי את המשחק. אז הוא קצת יותר שקט היום, הוא די רואה ורואה את מה שאנחנו רואים, רק בהבדל אחד, שם זה אחריות שלו. זה נכון, קדימה אלן. מה עושה קדימה אלן? מצליח לזרוק, מוציא את הפאול, הולך אל הקו. מה זה פאול זול? תשמע, הוא די נתקע שם עם התנועה הזאת קדימה. הוא פשוט חיפש שמישהו יקפוץ שם בשביל להוציא עבירה. זה היה מהלך של ניסיון. אתם בוחרים, שחקן מצטיין, אולי בסוף זה יתברר כקדימה אלן. ביחוסקו. עכשיו בטימברלנד, פריט שני, ב-50% הנחה. טימברלנד, built for the bold. MGEHS, שם את כל ה-VVV ב-SUV. יש לך רגע? תראה מה עושה המנייה שלך. אינטראקטיב ישראל, אפליקציית המסחר הטובה בעולם. פומה, the future is here. המהדורה המיוחדת למונדיאל 2022. Faster football, פומה. הופה, ג'ורדן, היהודי. קדים בלן כבר 20 נקודות. כבר היה לנו ג'ורדן יהודי אחד. הופה, נכון, הוא היה משחק? לא, הוא לא משחק. אה? ג'ורדן היהודי כבר לא משחק בזמן. נכון, כן, זהו, התפלאתי שאמרת עדיין. לא, הוא עדיין קיים. אך, ברור, בטח, רק בריאות. חי ונושם. איך קראו לו? רגע, ברכתי השם. יואי, נכון, גודמן, גודמן הנהדר. יאללה. אחלה גודמן. תמיר גודמן. תמיר גודמן. אחרת, כל המשחקים, המכללות, זה... בסוף התברר כפחות דה ג'ורדן. איך אתה יודע, דופקים שמות לאנשים, מחלקים ג'ורדנים כאילו כל מיני... כן, כן. סופרלטיבים, אתה יודע. כן. אנחנו ב-10 נקודות פער. כן, זה פער שניתן למחוק אותו, זה לא, אתה יודע, בכדורסל. אבל צריך לקלוע. אבל צריך לקלוע. כדור של הפועל חיפה, אנטוני היקי מול ארי גריפין. שוב היקי לוקח זריקה לשלוש, לא שם את זה בפנים, כדור חוזר. זה התקפה לא טובה, כי אף אחד לא נגע בכדור, הוא ניסה בכוח ומרים זריקה. ירשון, הנה פנדרברג, שוב אצל טרל. שופט שורק לעבירה. מי שרקו? יש ריקות. נהי לשון ג'ונס אולי? לשון ג'ונס אני חושב, כן. גם כן אווירה שם לתפיסה, לנגיעה. הנה, בגלל זה ג'ונס יורד לספסל, אפסון נכנס במקומו. שון ג'ונס, מה תרם למשחק עד עכשיו? שון ג'ונס תרם למשחק 9 נקודות, 4 ריבאונדים, 2 אסיסטים. לא מספיק, לא מספיק. צריך להיות יותר דומיננטי בטח בריבאונד. וגריפין ממשיך להחתים מהקו. האמת שכן. חמישים אחוז בינתיים. שיר ארבע נקודות על הקו, זה הרבה. זה כבר נכנס. שוב, הלחץ של אילת, אחרי... וזה עובד, נתנאל ארצי, למי הוא נותן, לאף אחד, שם בפנים. ארצי, 18 נקודות הערב לארצי. חמישה ריבאונדים, עוד חטיפה נהדרת. והנה אילת, היא פה, זה רק 7. כן, ונאיביות של הפועל חיפה מול הלחץ הזה, אבל כל הכבוד לאילת על הלחץ. היכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית, ואולי תזכו בשובר, מתנת. הנוקולאוס. The premium SUV.
3-1. אז שלחתי 3-1. כי אם לא תשלח... איך תיקח? איזו הצלה! עוברים למזגן ירוק של אלקטרה ושומרים על הכדור. מצטופים להפניקס סמארט ומקבלים 3 חודשים מתנה בביטוח המקיף. קיה ספורטאז' חדש, מעוצב, בטיחותי ומתקדם הרבה יותר. חוזרים לאלת. המעבר של אלת לאזורית, ללחץ הזה שמתקפל לאזורית, שינה פה את המומנטום, שינה את המשחק מבחינת אלת, החזיר אותה לעניינים. אבל עדיין הם בפיגור של 7 נקודות, והאוהדים המקומיים רוצים לראות קצת יותר. כן, אבל כבר היו, אתה יודע, המשחק כבר הלך לאיבוד. וחזרו לאט לאט. אבל כבר הרבה זמן לא הייתי באלת, האמת. אחלה עיר. מילת אחלה עיר, כן. אני אהיה שם בסוף ינואר. בסוף תהיה, אתה רואה? לא, לא, סוף ינואר, יש ישרמן. גם את זה אנחנו נשדר. תחרות מדהימה. איש הברזל הישראלי. מעולה. בוא נראה מיקי, הוא איש הברזל של... הנה שוב הלחץ. פעם מיקי מגיע מוכן. ו... אלעד בהגנה אישית הפעם, חזרו עם הגנה אישית. אנטוני איקי, נותן את הכדור לסמכון, מנסה לעבור וגם מצליח. אבל לאן הזריקה? החוצה, אין עבירה עליו. כן, הכדור אף לא פומר מהיד. הוא עשה את הפעולה הנכונה, הוא לקח את הכדור לטבעת, אבל כשכולם קבצו, הכדור נפל לו החוצה מהיד. ואתה יודע, ריל בית הלחמי עשה דבר יפה. שירדו לפסק זמן הזה, דרוקר לקח אותו, כשהוא יודע שהם שומרים אזורית, ואז הוא חזר לו בהגנה אישית. מהלך יפה מהספסל. עמית קרשון, ניסוי והטעיה, זה הסיפור, אבל יש את אנטוני איקי לעוד 2! אנטוני איקי, אתה יכול לתכנן עד מחר, אבל הוא עם הידיים הארוכות שלו ייקח את הכדור. מדהים. יטוס כמו רוד ראנר עד לסל. הזריזות שלו, 4 חטיפות, והיכולת, הסלים האלה, זה הסלים שבאים מכלום. הסלים כל כך חשובים עכשיו להפועל חיפה. תראה ל3, קצר לא טוב. זריקה לא טובה, זריקה לא טובה. הנה שוב מגיע אנטוני היקי, מסובב ומוציא את הפאול מגרשון. היקי רוקד על המגרש, פשוט כיף לראות את השחקן הזה. וכשקדים אלן על ידו גם נמצא בערב מצוין, יש לאלת בעיה פה. תראה את החטיפה הזאת. וגרשון בא בנאיביות מול איקי, שהוא שחקן זריז ולוחץ אותו. הוא חייב לשמור את הגוף בינו לבין הכדור. אילתי רוצה לראות עוד ועוד ועוד מהקבוצה שלו. אופה. את הפועל חיפה, 25 נקודות בעיבודים. סחבן עליהם, תראה איזה יופי, לחבר'ה נהנים. חבר'ה צעירים נהנים. האולטרס, טובים. ראיתי פה אפילו את דגל ארגנטינה. נהיה מה שנקרא מאוד... כל דבר זה ארגנטינה עכשיו. כל דבר. וכל דבר מוצלח זה מסי. זה אתה אמרת. תשמע, תפרגן פעם עם האיטלקי שלך, תפרגן. לא, בכלל, לא קשור, לא קשור. קדים אלן, להפועל חיפה. מה עושה קדים? לבד, קולע, קדים אלן. תשמע, הם מקבלים פה, אלת מקבלים פה פעם את איקי, פעם את אלן. הם לא מסוגלים לעצור אותם במהלכי אחד על אחד האלה. הנה הכדור של נתנאל ארצי, מנסה להיכנס, ומוציא עבירה מסמכון. גם פה הוא ילך לקו העונשין. כן, הוא הולך יפה, עם יד שמאל, בכוח. עמית שמחון עם עבירה רביעית. עמית שמחון לא מצליח לעצור אותו, את ארצי. זה לא בפעם הראשונה, היום פעם שלישית או רביעית כבר שארצי עובר אותו.
בחרוז קוקי, יכול להיות שהארצי בסוף הוא יהיה מצטיין. רמינגטון, רמינגטון, רמינגטון! איזה טורבו בוסט! לעוצמה ומהירות, בהתאמה אישית לשיער שלך. 86. בירה הולנדית חזקה. עכשיו, במהדורה מוגבלת. NGEHS שם את כל ה-VVV ב-SUV. פומה, the future is here. המהדורה המיוחדת למונדיאל 2022. Faster football, פומה. אפסון, כמעט חטיפה, כמעט אבל לא נחשב. הנה מגיע קדימלן, הוא מכדרר עוד קצת. קדימלן, קופץ, קדימלן! הצגה של קדימלן. כל המהלכי אחד על אחד שלו, אין באילת מי שיעצור אותו. גם לא מביאים עזרה. ו-4 נקודות. אבל תראה, 42 נקודות בצבע של הפועל חיפה. זה נוקאוט. שמחון, עוד כמובן כדור שהיא לוקחת הפועל חיפה. סל פה, ובוא נאמר שהמשימה הופכת להיות מאוד מאוד קשה. למרות שיש עוד מספיק זמן, אבל רוח המשחק... הנה זה בא. קדימה להם. 4, 3, 2, 1, מי זורק? עכשיו הוא זורק! הוא זרק אחרי, הוא זרק אחרי. אבל יפה, המאמץ ההגנתי של הפועל אילת עכשיו, לא מבטרים, נלחמים עד הסוף. תראה, מדי פעם הם מצליחים בלחץ הזה איכשהו לגנוב כדור או לגרום ל-24 שניות. קדימה אלן אגב, מספר לנו אילי נוימן שישבה את שיא הקריירה שלו. 24 נקודות לקדימה. אתה יכול, יש עוד מצב שהוא ישבור את צי הקריירה. יש לו זמן. לקום. מול סמכון, לקום. לא לוקח את הזריקה, נתנאל ארצי, כן, לא טוב. ריבאונד יש. ונועם אביבי. עוד פעם בלתי ספורטיבית. מי זה דחף שם? היה שם איזושהי דחיפה, כן. מי זה דחף שם? בוא נרמר דודי רומן המסמן. אבל שריקה נכונה, כי אני גם ראיתי את הדחיפה הזאת. גריפין לבלתי ספורטיבית, הוא סיים את המשחק. כן. הוא רוצה לראות, עוד לפני שרומנו מחליט סופית, הוא רוצה לראות את זה בהילוך חוזר, פעם נוספת, ואם אכן גריפין סיים את המשחק. אני ראיתי את הדחיפה הזאת. אני מסכים איתך שהיה משהו. בוא נראה. הבה נראה. פה, ואז, על הדבר הזה. מה אתה אומר? לא יודע אם זה מצדיק, אתה יודע, נפילה, הוא פשוט עשה גם הצגה, ריימן, אבל הוא דחף אותו, זה אין ספק בכלל. הנה, על הפנים, חד משמעית, בלתי ספורטיבית. כן, אוריל ריימן ואירי גריפין, כבר בוא נגע, בוא נאמר ככה, ביניהם יש איזשהו סיפור אהבה. רוצים פעם נוספת לראות? אם הוא הולך בית שמאי, הוא שורק, אתה יודע, נותן לו לצאת מזה. אם הוא הולך בית הלל, שורק לו את הבלתי ספורטיבית. פעם נוספת? תראה כאן את היד שלו, על החלק העליון, על הצוואר, על הראש. רומנו ראה את זה. האם רומנו יחליט להשאיר? רק עבירה רגילה. רגילה. עבירה רגילה. עבירה אכן רגילה. אוקיי, טוב עשה. טוב עשה. זה לא היה חד משמעי. אפשר היה גם, אבל אתה יודע, זה בסדר. זה היה נראה יותר שגריפין מנסה להשתחרר. הנה, גם הוא מספר את זה. הוא מסביר, אתה יודע, השחקנים תמיד יכולים להסביר. זה נכון. הם לא עשו פאול אף פעם, הם לא תפסו אף פעם, הכל אנחנו מכירים. אני עשיתי פאול. 2:16 על השעון, וכבר פחות. 86-76, רבע האחרון. הפועל אילת בדרך להפסד בית נוסף, אלא אם כן משהו ישתנה פה. ספנסר וייס, איקי רוצה, בסוף הולכים לקדימה אלן, הם מורידים שעון כמה שיותר, עכשיו משחקים על הזמן. קדימה אלן, 6, 5, 4, הנה מגיע ארצי, הנה מגיע ספנסר, לא לוקח זריקה, מי לוקח? אולי עכשיו ייקח, אפסון, כן, אחרי כל ההגנה הזאת, בסוף אפסון שם את זה בפנים. גם הורידו את ה-24 שניות וגם קלו את הסל שהם רצו. ארצי. גרשון לשלוש, לא טוב. ובסוף נשאר של הפועל אילת. הפועל אילת בצרות. כמה נקודות הפועל אילת קלו במחצית השנייה? בינתיים תחשב 17 ועוד 14. מעט מאוד. הבת של בית הלחמי אומר הרבה. תראה, זה מצב מאוד מתסכל מבחינת מאמן. אתה יודע, אתה עושה הרבה דברים, אתה משנה, אתה לוקח החלטות כאלה ואחרות, ועדיין אתה רואה שהקבוצה שלך בפיגור. בעצם מהרבע השני ראינו פה את הפועל אילת, שגריפין משאיר עוד נקודה על הקו.
חושב שהפועל את הפועל אלת בפיגור, והפועל חיפה שלושה רבעים בעצם נותנת את הטון פה. זה הסיפור אחרי שראינו רבע ראשון שהוא היה כבר באמת סיפור אחר אצל אלת. חשבנו שזה יצליח לייצר את זה יותר. כנראה שאי אפשר להסתיר את החוסרים שיש לך לאורך משחק שלהם. וגם צריך להגיד, הפועל חיפה באה מוכנה, באה במצב רוח טוב אחרי ניצחון באירופה. וזה ניצחון שמבטיח לה את המקום ברבע גמר של הגביע. רבע גמר גביע, ישלח אותה באמת קצת הביתה לצפון הרבה יותר שמחה. הנה מגיע קדימה לשלוש, קדימה לן, 27 נקודות. אבל הפועל אלעד שוב מקבלים מעל 90 נקודות. זה בעייתי. ככה אי אפשר לנצח, או אפילו אולי אי אפשר להישאר בליגה. גריפין. אנחנו מסתכלים, בסך הכל ניצחון אחד על גלבוע. נכון, אבל למזלה, גלבוע לא יותר טובה ממנה. זאת אומרת, זה שתי קבוצות שנראות לא טוב כרגע. אבל גלבוע עכשיו הולכת לעשות איזשהו שינוי. אוקיי, גלבוע עושה שינוי, ואילת ניצחה את המשחק הראשון בגלבוע. זאת אומרת, המשחק השני יהיה באילת. באילת, לגמרי. ואתה יודע, דברים קורים בעונה, דברים עוד יכולים לקרות. עונה ארוכה לגמרי. ספנסר וייס מניע את הכדור, הפועל חיפה. מסתכלים את כל השעון, רוצים התקפה ארוכה. גם לא חשוב מבחינתם אם הם לא יקלו בסוף ההתקפה הזאת. ספנסר וייס. איזה כדור גדול, ספנסר וייס. גריפין עמד וויתר כבר, ראית? פשוט הפסיק לשחק, עמד. מבחינתו נגמר המשחק. חצי דקה אחרונה. עוד איבוד כדור של הפועל אילת. איקי. מה עושה איקי? ו... בסוף? של מי? בסוף עבירה. גם אופק אביטל ילך לקו. נכון. שרון דרוקר מוציא אוויר, תראה כמה הוא מזיע. עבד קשה, שרון דרוקר. כן, לחיצות ידיים כבר. הניצחון בדרך להפועל חיפה, הדרך שלהם צפונה תהיה שמחה מאוד. אין כמו ניצחון. אחרי שהם לא ראו את הבית, הרבה מאוד זמן. אבל חזרו מסיבוב בחוץ, היו בלויצה, חזרו דרך אלעד, עם שתי ניצחונות, פעמיים וי. כמה. זהו, המשחק הזה מסתיים עם 94-79 לזכותה של הפועל חיפה שלוקחת ניצחון חוץ יקר מאוד, מבטיחה את רבע גמר הגביע, אבל בעיקר שולחת